Здорово. Здорово. תודה רבה. במשפחה, את יודעת את זה, נכון? כן. עכשיו... אני כל כך מודה לך. לא צריך, זה התפקיד שלנו. אנחנו תמיד נהיה שם איתך. תודה רבה. אה? אחר כך אני אביא לך מתנה. לא צריך להביא לי כלום. אתה המתנה הכי גדולה שרואים אתכם. כל כך חיכיתי לפגוש אותך. בואי, בואי, נקצי לנו, בואי. זה אנחנו משפחה, אתם לא צריכים יותר לחשוב שלא נתראה. אנחנו תמיד נתראה. אנחנו נבוא המון. שלום, עודד. מה שלומך, טומי? בסדר. איך עוברים עלייך הימים האחרונים? קצת... חוששת, אבל בסדר. תגידי לי, מי זה הלוחם עם המסכה שיושב לידי? זה משה. משה, הוא חילץ אותנו ביום שבת. היי. הוא פשוט בן אדם הכי טוב שפגשתי. אין לי מה להגיד עליו. משה, ספר לי איך אתה הגעת לבארי, איך הגעת לבית שבו הייתה טומי? אנחנו בעצם, כמו כל הכוחות, ראינו את החדשות בשעה 6:30. פרק בעצם מתחיל שם לנהל את כל האירוע עצמו על סעד, אלומים ובארי, מחלק כוחות, ואני בינתיים בחילוץ פצועים, עם רכבים קלים, ואחרי זה רכב אחד ממוגן. מוציאים פצועים מתוך בארי, תוך כדי הלחימה. ובשבת, חלק מתוך הלחימה, יצא לנו להכיר שם את המשפחה, שכוח הוציא אותה מהבית, אנחנו בזמן לחימה בחוץ. סיימנו את הלחימה, מגיעים לאזור היער בתוך בארי, בתוך הקיבוץ עצמו ליד בית דפוס, ושם בעצם יש עוד התקלות, אני רואה את טומי עם אבא שלה ועוד משפחות. זהו, שם בעצם אני מתחיל להיות עם טומי. להרגיע אותה, להבטיח לה שאני פה בשבילה ושומרים עליה. אנחנו וכל הצוות. והוצאנו אותה. הוצאנו אותה בריאה ושלמה. לך יש בת בגיל של טומי. יש לי בת בת 10, נכון. שהיא אמרה לי שהיא חוששת. אמרתי לה בת כמה? את אמרה לי בת 12, אבל מלאת חששות. אמרתי לה, יש לי בת בגיל שלך, אני שומר עליך כמו שאני שומר עליה, ואנחנו יוצאים מפה ביחד. טומי, זה באמת מה שהרגיע אותך? כן, וואו, זה עשה לי כזה, כאילו נפלה לי, כאילו אני הרגשתי הרבה יותר בטוחה. יצא לך לדבר עם הבת של משה? בפייסטיים. כן, היא ממש חמודה. וכל הזמן הזה, מאז שחולצתם, שמרת על קשר עם משה ועם היחידה שלו? עם משה, וכן. זה לא מובן מאליו, משה, שלוחם בזמן לחימה מוצא גם זמן לשמור על קשר עם אזרחית כל כך צעירה, מאוד חמודה, שהוא חילץ. נכון. היא חדרה לנו ללב, ולא רק לי, לכל היחידה, בעצם הכוח שהיה לה. מצד אחד אתה רואה ילדה שמאוד מאוד פוחדת, אבל מצד שני מאוד חזקה ואמיצה. והיכולת שלה אחרי זה לקום ולחייך לכולם, זה הביא לנו את הפוש ואת ההבנה על מה אנחנו בעצם נלחמים שם. טומי, למעשה, את לא גרה בקיבוץ בארי. האמת שאני לא גרה בבארי. באנו לבקר שם כי חצי המשפחה שלנו שם. בדיוק ביום שישי נסענו לישון שם. ויצאנו ממש מזל. כן. איפה את גרה בדרך כלל? אני גרה במצובה, על הגבול עם לבנון. אוקיי, גם שם יש בעיה לחזור עכשיו הביתה. כן, אנחנו מפונים. מתגעגעת הביתה? ממש. לחברים שלך, לבית שלך, לחדר שלך? מאוד. אבל את מאמינה כמובן שתחזרי לשם. כן, זה בטוח. משה, מה אתה אומר לטומי לקראת הימים הבאים? היא תמשיך להיות איך שהיא, ילדה חזקה, שמחזקת את כל הסביבה מולה. אנחנו אוהבים אותה, היא כבר חלק מהמשפחה הבלתי נפרדת שלנו. ואנחנו ניפגש עוד אחרי, ועוד הרבה. מה את מאחלת למשה, טומי, לימים הקרובים?
שיהיה חזק ושבאמת שימשיך להיות איך אני הדבר הטוב הזה ושיציל הרבה אנשים ו... שיחזור בשלום. באמת. שיחזור בשלום, אמן, אמן, אמן. שכולם יחזור בשלום. את יודעת שאת מאוד מאוד מתוקה, טומי. טומי ומשה, תודה רבה לשניכם, אתם פשוט נהדרים. תשמרו מאוד על עצמכם. תודה. תודה רבה.